עודד אהובי מגיל... מנוער, אלופי מנוער. מגיל 20 אנחנו יחד, אבל לפני כן כבר אימא שלו, המכשפה הטובה, מה שנקרא, מהצפון, קלטה את ה... פוטנציאל. כן, כשהייתי בת 15, היא התקשרה ואמרה לו, יש פה את הבחורה של החיים שלך. בעדה שלי זה היה נהוג עד לפני 200 שנה, אבל כן, אנחנו פחות... הוא היה בן 21, כן. אתה יודע, רגע לפני שחרור, והוא אמר לה, אמא, את משוגעת, משהו לא בסדר. היא אמרה לו, חכה, חכה. אתה מדבר כשאני שיטפון, אתה מגדל כשכולי שערה. סיוון, שלום. כמה טוב שבאת. כמה טוב להיות פה. איזה אור הבאת איתך, לב החורף. ממש, ציפיתי חורף, חורף, חורף. כן, אבל הבאת את זה מיפו כנראה. לגמרי. אנחנו בראש חודש כסלו, שהוא החודש החשוך של השנה, הוא שיא החושך. ובשיא החושך האנושות חוגגת את האור, את יודעת. אנחנו עם חנוכה, נוצרים עם כריסמס, לכל עם יש איזה פסטיבל אור כזה. אז היום נדבר על החושך ועל האור. אני אפה לך אור בתנור, ואת תשאירי לי אור מאחורי הגיטרה. נעשה את זה ככה, לא נעשה הפוך, כי אני מבשלת ממש ממש גרוע. ואני אפילו לא אתן לך הזדמנות לשמוע אותי שר, אז הכל בסדר. עסקה טובה. ויאללה, בואי. אחריך. נברך. ופרי הגפן, אמן. אמן. טוב, תראי. אז אנחנו הולכים להכין היום מין בסבוסה כזאת, שזה העוגת סולת, אבל אנחנו הולכים לעשות אותה עם אגסים של חורף מבושלים ביין לבן, ואת כל הדבר הזה אנחנו נאפה, זה יהיה טעים. אז התחלנו לדבר על זה שאנחנו בשיא החושך, נכון? ונשאלת השאלה, מדוע בחר האדם לחגוג את האור דווקא בשיא החושך? כלומר, יש את התשובה הבנאלית, כי חשוך לו. כן. אבל בכל זאת יש, את יודעת, אפשר לחגוג אותו באביב, אפשר להגיד, זה קורה. נראה לי יש איזה צורך אחר, שקצת חזרתי אליו מהשיר שלך, מחוף. נכון? תשאירי לנו אותו בהמשך. על מה הוא? חוף הוא על יציאה מחושך לאור, ממש ככה. חושך שהיה שלך? חושך שלי, הייתי בתקופה חשוכה מאוד. אחרי הלידה של הילד השני, נכון? נכון. הבן השני שלי, גורי, שהוא דרקון מופלא, הוא ילד של אור באמת. והיה לי שם איזה סיפור קשוח בלידה. הייתה לי לידה מדהימה, אני אתחיל מזה. ואז היא הסתבכה. ואז היא הסתבכה. כמו שלפעמים קורה. מאוד הדחקתי את כל החוויה. ובערך כשהיה בן 8 חודשים, אז הודיעו לנו משפחתית שאבא שלי חולה. אבא איתן. אבא איתן. כן, יש 2 אבות, שאחד מהם הוא איתן והשני הוא מייק. ואבא איתן הודיעו לנו שהוא חולה, ופתאום קרס עליי עולמי. פתאום עלה בי השיח של חיים ומוות, והרגשתי שאני צוללת לאיזה חושך גדול. יש איזה משהו בפרידה מאדם, או בהתכוננות לפרידה, שדבר לא ישוב להיות כשהיה. כן. שהרבה פעמים זה קצת החורף הזה. ממש. הקיץ נגמר, הפירות נגמרו, האדמה, נאמר, באירופה מתכסה בשלג, ואתה לא יודע אם זה יחזור, אם השמש תשוב לזרוח. כן. אני גם חושבת שזה מאוד כמו חורף, שאתה מוכרח להתמסר לזה. כאילו, חורף זה... איזה סאונד? איזה סאונד של אגסים נצרבים על נחושת לוהטת, אבל עכשיו אני גם אוסיף לזה יין לבן, ואני אוסיף לזה גם קצת סוכר, כי אנחנו רוצים לבשל אותם ככה כמו סירופ. זהו, ניתן לזה לעבוד. היה איזה עצב מאוד גדול בהבנה שהמוות הוא כאן. הוא כל כך נוכח, הוא כל כך כמעט, אני רוצה להגיד נגיש. אז צריך פתאום להסתכל על הדבר הזה בעיניים ולהגיד, אוקיי, מה עושים עכשיו? איך מתמודדים עם מוות, עם חיים, עם השאלה בעצם הכי גדולה נראה לי? אני עוצר אותך לרגע עם השאלה הגדולה. זה רגע האמת. כי אני ראיתי שאנחנו מתקרבים, ואני רגע אטרוף פה איזה
3 ביצים עם איזה 3/4 כוס סוכר. רגע, מעט מלח. אומרים שבלי חושך אין אור, בדיוק. אומרים שבלי מלח אין סוכר. אנחנו נניח רגע לבלילה הזו, שהיא כבר מוכנה. אנחנו נחכה לאגסים, והיינו ברגע הזה שהבנת שכדי להגיע לצד השני של החורף, צריך להתמסר, צריך להישען אחורה, ומה, להמתין? לתת לזה, כן, לתת לזה לתפוס את הכל. אתה יודע, יש משהו אני חושבת, בעצב, הוא לא סתם משאיר אנשים, לצורך העניין, במיטה, זה כאילו תופס את הכל. בזכות, באמת, בזכות האנשים שבחיי. והרגשתי שכל אחד לאט לאט פותח לי תריס, כמו שמושכים כזה, אתה יודע, זה עוד קצת ועוד קצת. אז הרגשתי שכבר כשהיינו בחצי התורן, מה שנקרא, כן. 15 למרץ, יום ההולדת של גורי, שנה, וממש הרגשתי שאני כבר זקופה יותר. וגם רגע לפני תחילת האביב, נכון? ה-21 למרץ הוא יום תחילת האביב. אממה, קורונה. סגרו את כל המדינה בדיוק ביום ההולדת שלו. ופתאום, אתה יודע, נהיה הדבר הזה שאתה לא יודע מה בחוץ. הבחוץ נהיה פתאום כל כך אימתני. ואז שנת הקורונה הייתה לי שנה של... אני אומרת כל הזמן שהייתה לי שנה של התמסרות להכל. הכל היה כאילו מישהו קרצף את הכל, וכשהייתי עצובה הייתי מאוד מאוד עצובה, וכשהייתי שמחה, פתאום גיליתי רגעים של שמחה ושל אהבה ושל התמסרות באמת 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 לרגע. אני חושב שהקורונה, לפחות עבורי, היא המתנה של היקום הזה לדור שלנו. זה רגע מכונן, אני חושב, בחייהם הנפשיים של רבים כל כך, בדיוק מהסיבה שתיארת, שאין פנסים ואת מעולם הבמה, ואני מכיר כבר מהשיחות שיש לי איתך ועם חברותייך וחברייך מהז'אנר, שהאורות האלה מבלבלים, האורות מסנוורים. מאוד. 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 זה גם אורות, בסוף, אתה יודע, זה אורות שמדליקים, שלא אנחנו מדליקים ומכבים, שמישהו אחראי אליהם. זה האור מבחוץ. כן. העניין בחנוכה ובחג המולד וכן הלאה, איננו הפנסים שמדליקים בחוץ, אפילו לא אור הנרות, שמותר לנו רק לראותם בלבד, כן. אסור לנו להשתמש בהם. אני חושב שזה יותר העניין של ההדלקה שלהם. בדיוק. נכון? זה שאנחנו נמצאים סביב אותו שולחן, אנחנו מדליקים את הנרות תמיד כאן, על הדלפק הזה, וכל ילד ובן משפחה יש לו את החנוכיה שלו. נכון, גם אצלנו. אנחנו מדליקים, והדבר הזה, מה שנקרא, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. כולנו אור איתן כזה. גם בכל יום אנחנו מדליקים עוד נר. נכון. כאילו, כן לעשות את זה בהדרגה, יש בזה משהו מדהים בעיניי, מדהים. להרבות את האור. כן. לגמרי. אני אוציא לנו כאן את האגסים האלה. אז את העוגה הזאת נאפה בקדירת חמר. אני חושב שזה יהיה מאוד כיף לאכול מתוך קדירה. וואו. את יכולה להעביר לי את הטחינה שם, בבקשה? אני ממש אשים, לא יודע, 2 כפות בתחתית. הן תהיינה החמאה והשמן שלנו. אז היינו בשיר הזה, חוף, שנכתב באותה תקופה, נכון? אבל הוא נכתב למישהו, הוא נכתב לעודד. נכון. עודד בן זוגך? עודד אהובי מגיל... מנוער, אלופי מנוער. מגיל 20 אנחנו יחד, אבל לפני כן כבר אימא שלו, המכשפה הטובה, מה שנקרא, מהצפון, קלטה את פוטנציאל. כן, כשהייתי בת 15, היא התקשרה ואמרה לו, יש פה את הבחורה של החיים שלך. בעדה שלי זה היה נהוג עד לפני 200 שנה, אבל כן, אנחנו פחות... הוא היה בן 21, כן. אתה יודע, רגע לפני שחרור, והוא אמר לה, אמא, את משוגעת, משהו לא בסדר. היא אמרה לו, חכה. והוא חיכה. 5 שנים. ומאז אנחנו יחד, המון שנים. ואת יודעת, אני חושב על עוד משהו שאמרת. אמרת שעודד היה יציב. כן.
היה איזה מקום של יציבות. והרבה פעמים כשאנחנו בדורנו, בימים אלה, מתייחסים לאור, אנחנו מתייחסים להארה, לאיזה תעופות, לאיזשהו ריחוף. כאן האור בא דווקא מתוך המקום הבטוח. היציב, האדמה. כן. האדמה. כן, ממש ככה. זה נשמע מאוד עתיקה, צריכה לומר דבר כזה. כי האור הוא מהאדמה, זה ברור. האור הוא מהאדמה. אני גם באמת חושבת, מתוך הניסיון שלי בכל מיני מקומות, רק כשהרגליים שלי באדמה, אני יכולה להיות הצינור הזה למעלה. כי כשזה לא מחובר לאדמה, אין לזה מאיפה לשאוב, אין מאיפה לשאוב את הדבר הזה. וואו, איזה יופי. תראי, אנחנו עושים כאן איזה סוג של אור, בסדר? איזה יופי, שמש. איזו שמש כזו. אבל כל הדברים שכאן, כמו שאמרת, הם האדמה. הם החיטה, הסולת, הם הפירות שעולים מן האילנות שקשורים לאדמה, והם שמן הזית של האדמה. איזה יופי. יוצאים לנו איזה אור. ועכשיו אנחנו ניקח את פרוסות גבינת העיזים הזו. נסדר אותם כך. איזה ציור. אז תגידי רגע, לפני שאנחנו נכניס את זה לתנור ואת תגשי אל הגיטרה המדהימה הזו, תגידי לי משפט אחד מהשיר הזה שאמרת לעודד. אז אמרתי לו שהוא העיר לי את החושך בזריחה, והוא תפס אותי חזק רגע לפני שנפלתי. בסוף הפזמון אני אומרת, כששברתי הכל, לא ברחת, עמדת אתה מולי, הסתכלת בתוך העיניים, הזכרת לי מי אני. יופי שזאת, יופי שאת. טוב, אני מחכה שתשאירי לי כבר את זה. אז אני מבטיחה שזה יקרה ממש עכשיו. אתה לי עץ, אתה איש של שקט, אתה אדמה, אתה תבונה. אתה חוף, אדמה בטוחה, אתה סלעים, אתה יד חמה. אתה מדבר כשאני שיטפון, אתה מגדל כשכולי שערה. אתה צל ביום חמסי, נשימה קלה, אתה רוח טובה. הארת לי את החושך בזריחה, תפסת בי חזק רגע לפני הנפילה. כששברתי הכל לא ברחת, עמדת אתה מולי, הסתכלת בתוך העיניים, הזכרת לי מי אני. איך לימדת אותי להתמסר לשחרור השליטה, לשחרור מחשבה, אין היום אין מחר. לשחרר אחיזה של הגוף, זיכרונות, כאבים ומכות שהיו בעבר. וראית אותי בעיניים צלולות, העיניים כחולות רטובות מאוד סופה שחלפה. איך פירקת לאט חומות שבניתי, סכרים שפתחת, השארת אותי נקייה. הארת לי את החושך בזריחה, תפסת בי חזק רגע לפני הנפילה. כששברתי הכל לא ברחת, עמדת אתה מולי, הסתכלת בתוך העיניים, הזכרת לי מי אני.
עברתי הכל וברחת, עמדת אתה מולי, הסתכלת בתוך עיניים, הזכרת לי את עצמי. תודה. אז תראי, זו העוגה שלנו. וואו. זה נכון שבדרך כלל חורצים אותה במעוינים, אבל אנחנו נאכל אותה כמו איזה מין ברד פודינג כזה. נעשה מין כזה. אל אלוהים. בחיי האור, נידי, היה לי כזה כיף, ואני באמת רוצה להגיד שהתמסרתי לחורף, והגיע האור, הגיע חנוכה, הגיע הקריסמס. ואת הערת לי את החשיכה היום, סיוון. תודה לך. תודה. טוב, עכשיו תתאמי. אוי אלוהים. וואו, וואו. זה כל כך טעים.